בונה נוי הגזמתה וגם נוי צון שכבה צהר. איך הם הולכים להם בשבט בין החניכות, יש להם חכים מדוגם ואיזה לפניבות, מחממים את השבט לא פותחים כביתות, כמו שיר ליחו אהוב על הבריות. שמיניות בחנוכה, פעולות שכבה, מיונים לשנת שירות ולמכינה. אם אתה רוצה אני אשאר כאן לעד, אני מספר אחד, אז תנו כבוד שמינית בשבט גלעד. שבט גלעד, שבט גלעד, כי אני שמינית בשבט גלעד. שבט גלעד, שבט גלעד, בלב לכם אני נשאר לעד. יום שלישי, חודש אב, הגענו אל השבט, יש סנדה, אין בזנת, כי אין תקציב בשבט, יש בזנת, שיצך, כי הוא היה במחולה. רואה את אורי, פתאום נדלק, ומיכל הכי מוכשל בשכבה. מרמר, כל האוכל מרמר, וזה לא מעניין את ברבר, וחלינו את ההר, כי התעסקנו עם בר, ואורה נראית כתוב מוזר. אבנים, קרבנים, איך נתקענו שבט, יום שופט, שבוזים במיטה, כמו מצה עם שוקולד בזכיתה. אז אם בא לך לקפות, יש לי את תריה שלישית, ואם בא לך לשתות, יש לי זוטה פטל בחבית. את מכירה את רועי? מלהבות? לא, מגלעד. זו ילד מבוזבז, שלם נראה כמו רבז, שאלתי איפה עדן, ופעד לא מגיע לגז, נפר לו אותה ללכת ואוהד מכאן לא זז. נועה התגייסה ואני שמינית בשבט גלעד. שבט גלעד, שבט גלעד, כי אני שמינית בשבט גלעד. שבט גלעד, שבט גלעד, בלב לכם אני נשאר לעד. עברנו פעולות, היינו חניכים, מאוד נהנינו, מה אתם בוכים? כל חוויה חייבת להיגמר, אולי בחמשושים נבוא לבקר. הדרכנו, ריכזנו, קפדנו, ריגרדנו בחול של השבט, נתנו הכל. איך הם עושים את זה נכון? בניסי ילדה מדי, מה? צ'רבט כולם מקסי, מה? אומרת משיקן, לא זה לא ייתכן, זה מדהים אחי. אז אם יובל מוכר, תגידו לו שאור קונה, ואם קר לערער, תל תרוץ תביא סמיכה. שבט גלעד, שבט גלעד, כי אני שמינית בשבט גלעד. שבט גלעד, שבט גלעד, בלב לכם אני